משום מה יש נשים שהגיעו אליהם שמועות שאינן נכונות, שכאילו בימים האלה אפשר לטבול באמבטיה של הבית במקום מקווה. אמבטיה של בית לעולם לא יכולה להיות החליף למקווה. מה שמטהר את הנידה זה טבילה במים שלא נשאבו. מים חיים. הזוהר הקדוש מתאר מה זה העניין הזה של המים חיים. כשאדם הראשון אכל מעץ הדעת, כל העולם מתלכלך מבחינה רוחנית. המקום היחיד שנשאר טהור בקדושת גן עדן העליון, אלה המקוואות והמעיינות. יש לנו הלכה שכשיש 40 שאה של מי גשמים שלא נשאבו, נקראים מים חיים, כמו פרח, כשאתה כותף אותו, הוא נראה אותו דבר, כמו לפני כמה דקות. אבל הוא כבר לא חי, הוא מת. גם המים כששואבים אותם, אין להם כוח לטהר. פעם היה קשה לאנשים להבין את זה, כי לא רואים בעין רגילה, אבל היום עם עולם הווירוסים אפשר להבין טוב מאוד. אומרים שכשאתה נזהר אל תלחץ יד ומראים לך איך שנהיה הכל אדום, אתה מבין היום שהעולם הוא הרבה יותר רוחני מכפי שהוא נראה. אם כך בעולם הווירוסים, קל וחומר בעולם הרוחני, כדי להיטהר מהנידה שיהיה מותר לה לבוא במגע עם בעלה, אך ורק על ידי טבילה במי גשמים טהורים, שזה 40 שאה, או מים שהושקו עליהם, כלומר שיצרו השקה ביניהם. כי אם יש לך 40 שאה, גם אם אחר כך תיתן על זה מחליות של מים שאובים, כולם מתבטלים למים האלה, הופכים להיות מים חיים. אז במקום שנשים ילכו לטבול, כמו בימים ההם, במערות שהיה בריכות של מים בתוך המערה, היום מה שעושים, מביאים את המעיין אל תוך העיר, על ידי שיש את הבריכה של המי גשמים שלא נשאבו 40 שאה, כל יום מחליפים את המים בבריכת הטבילה, ואז פותחים את הפקק ליצור השקה, והאישה טובלת בצורה כזו במים חיים. ובימים האלה יש גם פיקוח הדוק של משרד הבריאות, שגם מכניסים כלור שמטהר, יש גם סנן מיוחד שמטהר מבקטריות, מחיידקים, מכל מיני דברים שעלולים להזיק. מספר הנשים שטובלות מצומצם, נשים אפילו שהן לא חולות, אלא רק חשש קל ובבידוד, אסור להם לטבול, והבלנית גם מבדת עם כל אחת ואחת שמגיעה. הבלנית, יש הנחיות של משרד הבריאות ושל משרד הדתות, בין טבילה לטבילה, עוברות עם חיתוי לחטא את הכל כדי שהמקום יהיה סטרילי לחלוטין לאישה הבאה שטובלת. אז לא צריך לדאוג מכל העניין הזה של הידבקויות, יש נשים פחדות לטבול. צריך לדעת ששומרים היום על המקוואות לפי הנחיות של משרד הבריאות, של משרד הדתות, רק לפני שהאישה הולכת לטבול, שתרים טלפון לבלנית של המקווה, תוודא איתה שבאמת במקווה הזה מקפידים על כל הכללים, מקווה שלא מקפיד על הכללים, סוגרים אותו על פי חוק, ויכולה ללכת ולטבול רגועה, לקיים את המצווה כהלכה, ולהיות שמחים ומאושרים, שזה מיסודות הבית היהודי, כל הנושא הזה של טהרת המשפחה, ונסיים בברכה לכל הציבור שצופה בכל מקום שהוא, שהשם ייתן לכולם בריאות איתנה, ישמור ויציל את כל עם ישראל ואת כל האנושות, שנזכה יחד לגאולה שלמה, אמן ואמן.